לפני שנים רבות, בארץ רחוקה רחוקה, חיו להם נסיך ונסיכה. הם החליטו להתחתן בחתונה יפה ומרגשת, כזאת שאף אחד בממלכה עדיין לא ראה. סידורי פרחים, מאות נרות לבנים ושטיח אדום גדול שנפרס בכניסה, קיבלו את פני האורחים שהגיעו עד לאזור גדרה. בוא רחוק קצת. וכמו באגדות, כולם חיכו לזוג הצעיר בסבלנות רבה. יאללה, בוא החוצה כי חופה בחוץ, אנשים בחוץ, יגמרו אותנו. יאללה. סנטה בת עלה. ברוכים הבאים לחתונת החלומות של ישראל אטיאס ונעמי עידן, שאחרי שנתיים וחצי של זוגיות החליטו לשבור את הכוס. יום של קדושה, בוא נגיד, יום של קדושה, של ניקיון, של טהרה, של התחברות, והתחברות תרתי משמע. וואי, אני עדיין לא מכיר את זה, מוזר לי. 700 מוזמנים הגיעו לברך את הזוג הצעיר. שיהיה להם המון המון מזל טוב ואהבה. תום קשתי שגדל איתו בשכונה. האמת שאני בתקופה האחרונה 3-4 חתונות בשקט, כל שבוע. וגם אופר חיון, דניאל גד שמשחק לצידו בסדרה חדשה, וגם הזוג החדש בביצה, אלינה לוי ואוהד קנולר. אנחנו עוד לא פה, עוד לא בשלב הזה. לא. כדאי לכם, אולי לחשוב על זה, כאילו חתונה, לא יודע, אבל כאילו אם אתם בקטע... אז יאללה, שמח! בין האורחים המפורסמים מצאנו נציגים מהסדרה שבה ישראל פרץ לפני שנתיים, זגורי אימפריה, כמו קובי מימון וזוהר שטראוס, וכמובן מאור זגורי, שהגיע לבדו. רגע, איפה חן? בהצגה, בחיפה. מאז הקאמבק, אנחנו לא רואים אתכם ביחד. אנחנו נמנעים. נמנעים? אז זגורי, משה איבגי, אייל שיקרצי, נינה טייב או עוז זהבי נעדרו מהאירוע. הפסידו. לעומתם, המשפחה החדשה של ישראל, משפחת מרי לו, הגיעה בהרכב מלא. אך, ישראל, אהבה שלי, אני כל כך אוהבת אותך בלב, אתה יודע את זה. אני אוהבת חופות. למה? כי אני מתרגשת. מה מרגש בזה? זה מרגש, זוג מתחתן וכולם נרגשים ושמחים ויש אווירה כזאת טהורה וטובה ואני אוהבת את זה. הדבר הראשון שאת קנית עם כל הכסף שעשית מהחתונה שלך? מי אמר שעשיתי כסף? לא כיסית על האוצר. לא, אני עוד משלמת החתונה ותשלומים עד שאני, גם שאני אמות אני אמשיך לשלם את החתונה. בזמן ששיר מבינה איך היא מתמודדת עם החור בכיס, תום מתקשה קצת עם המתנה. הוא מצלם אותי! ואפילו המאסטרו בכבודו ובעצמו הגיע לתת טיפ לישראל ונעמי. מזל טוב, טיפ, לא יודע, אפשר להחזיק מעמד, הנה אני מחזיק המון מעמד, 13 שנים. אחרי הסלואו המסורתי, עלה להרים את מצב הרוח ליאור נרקיס. והם חיים להם באושר ובאושר עד עצם היום הזה. זה יותר מרגש מפרימיירה? עולם אחר, אחי. זה כאילו, אתה יודע, פרימיירה ישנה התרגשות, אבל אני חושב שההתרגשות האמיתית בחיים זה הדבר הזה, אחי.